המחאה, תראה, טוב שעם ישראל יוצא ומביע את דעתו בעד הרפורמה, שהיא טובה כל כך ונחוצה, אין מקום לתבלה. היא כל כך טובה שאני משוכנעת שאף ממשלה לא תשנה אותה ואף קואליציה לא תחזיר את הגלגל לאחור. יצרנו כאן בית משפט שאין לו איזונים ובלמים, בניגוד לכל דמוקרטיה מערבית, והגיע הזמן לשנות. בין בית המשפט לכנסת ולממשלה יש גם רשות שנייה ייחודית לישראל, היועץ המשפטי. אני לא מדמיינת את הנשיא ביידן ממנה ועדה בראשות נשיא בית המשפט העליון שלו, שיאתר לו אדם שיאמר לו, יועץ משפטי שיאמר לו מה מותר לו לעשות, במה מותר לו לעסוק, איך לנצל את התקציב וכן הלאה. יותר חשוב מזה, הגיע הזמן באמת שבית המשפט העליון יקדיש את מרב זמנו לכל התיקים האזרחיים והפליליים שבהם אנחנו זקוקים להלכות מחייבות, ודבר שייצר ודאות בשיטת המשפט. כיום 60% מהזמן מוקדשים לנושאים כמו מתווה הגז שהוא לא אמור לעסוק בו, חוק הגיוס שזה לא מעניינו, אין טיפול במסתננים, להרחיק מסתננים, אין דרך בכלל. אז איך הגענו לאן שהגענו? הממשלה בסופו של דבר ברמה כלשהי מתקפלת אל מול המחאה, והיום אנחנו נמצאים במצב הזה. לא, הממשלה נוצרה בעיה של תבהלה כללית שמלובה באופן לא מוצדק על ידי, קודם כל על ידי מי שלא קיבלו את תוצאות הבחירות ולא מוכנים להשלים איתן, אבל בנוסף יש גם תבהלה כללית. מה שההסתדרות עשתה ביום האחרון זאת אנרכיה, זה דבר שהוא אסור בכל מדינה, אין שביתות סימפתיה. להשבית את נמל תעופה בן גוריון, לסגור את בתי החולים, זה משתק את המדינה, ולכן טוב עשה ראש הממשלה, וזה לשבחו, שהוא אמר, נעשה השעיה עם בהי. השעיה ועכשיו הידברות? את חלק מההידברות, מה את יכולה לספר לנו? מה את יכולה לספר לנו על ההידברות בבית הנשיא? אמרתי, התחייבנו לא לומר מילה על מה שנעשה בבית הנשיא ואני לא אדבר, אבל תמיד הידברות זה דבר טוב. הרי חברים רבים באופוזיציה חתומים בעצמם על הצעות חוק שהן יותר מרחיקות לכת מהרפורמה שעומדת על השולחן היום. את אופטימית? תמיד אני אופטימית. תראה, ישראל של היום טובה אלפי מונים מישראל של ילדותי, כמעט בכל פרמטר שאני יכולה לחשוב עליו. אין לנו בכלל הפריבילגיה לא להיות אופטימיים, לא להאמין בהצלחתנו. ישראל סיפור הצלחה אדיר, וגם מערכת המשפט תבוא על תיקונה.